La tzvit kapun raglan bayachat, להוריד ראש ולדחוף עם המרפקים למטה כל אפשר, כתפיים רחוקות מהאוזניים. שוב, כמה נשמות כאן. דולפין. עכשיו להוריד אגן, להעביר משקל קצת קדימה. ושוב פירמידה, דולפין. ושוב העברת משקל קדימה. ושוב דולפין. ושוב להוריד אגן. ודולפין, פעם אחרונה, ודולפין. להוריד ברכיים, ברכיים לצדדים, ידיים קדימה, מצח למזרן. לגלגל בעונות, חלף מביט מטה, חמש נשמות. שאיפה מבט קדימה, נשיפה לכופי ברכיים בצדים קטנים, נלך קדימה בין הידיים. שאיפה מבט קדימה חצי דרך, נשיפה להוריד ראש. ובשאיפה לעלות אף אחד. נשיפה להוריד כדיים, להצמיד בונות. עקבים קצת החוצה. למתוח את האור בכיוון הרצפה. להוריד כתפיים, מה זה? לפתוח אצבעות לכיוון הרצפה, סנטר קצת פנימה, תחפוד ראש גבוה, לפתוח כתפיים רחוק מהאוזניים ולשחרר בבת אחת. נתיחה ושחרור, נתיחה ושחרור, לא להרים, פשוט להפך למטה, למשוך למטה ולשחרר אותו. לא צריך להרים, למתוח ולשחרר, שוב למתוח ולשחרר. באותו זמן צריך להיות גם מציחה, גם שחרור, גם מציחה, גם שחרור. ולהיות באמצע, בין שחרור למציחה. שבעים אחוז מציחה, 30 שחרור. ולפנימה, אגן מקופץ, להחזיק רצפת האגן, ו... לקראת שמש ראשונה, סורין ומסקרתי, שאיפה, כך וכך. משאיפה להוריד ידיים, להוריד ראש. שאיפה מבט קדימה, חצי דרך, לפתוח גב. רגליים לאחור. להוריד ברכיים, להוריד בטח הזה. כלב מביט מעלה. כלב מביט מטה, חמש נשימות. אחד.